ג'ורג'ה ועג'ינה, ואנחנו, ועג'ינה, אנחנו רוצים גם להגיד לו משפט, השיעור יהיה בשביל מרדכי חיים, שבעזרת השם יהיה עליית נשמה, היום זה יום, זה יום הפטירה שלו, משפחת כהן, שבעזרת השם כל הדברי תורה יהיה גם בשביל מרדכי חיים וגם בשביל... גורג'ה ועג'ינה. מה? גורג'ה ועג'ינה. אחד מהדברים שיש לנו מנהג היום, ואנחנו נעשה את זה מ... פסח עד שבועות, זה להגיד פרקי אבות. יש, מה הסיבה? אז הסיבה הראשונה היא בגלל שיש עניין... עניין שאנחנו... אנחנו צריך לראות דרך ארץ קדמה לתורה. לפני שאנחנו מקבלים את התורה בשבועות, צריך שלימוד דרך ארץ. והפרקי אבות זה, זה המקום הכי טוב ללמוד העניין של דרך ארץ. סיבה שנייה, יש לנו עוד סיבה, שאנחנו נמצאים בזמן של תלמידי רבי עקיבא. אצל תלמידי רבי עקיבא לא עניין של כבוד, כדי לכפר את זה, אנחנו עושים פרקי אבות. אם בן אדם לומד פרקי אבות באמת עם ההסברים, בטוח שבבת ישראל. ויש עוד, עוד סיבה מעניינת שאומרים, שבגלל שמחודש ניסן יש יותר מזג אוויר יותר חם. כשבן אדם הוא יותר חם לו, הוא משחרר, הוא מרגיש יותר משוחרר. אתה יודע, אם מישהו שנעשה לחופש, אז פתאום אומר, הוא מחוץ לארץ, הוא אומר, אני יכול לאכול פה, בוא נשים קצת אולי... זה לא כשר, אבל חצי כשר. כדי להתחזק, אומרים פרקי אבות. אז השתי סיבות הראשונות, זה אנשים שעושים עד שבועות. יש אנשים שיש להם מנהג לעשות עד מתי? עד סוף. עד ראש השנה. עד סוף הקיץ. אשכנזים, כן. כן, אשכנזים, כדי שיהיה להם, אתה יודע... מוסר. אחד מהדברים שיש בפרק אבות שלמדנו בפרק הראשון זה, זה, זה רבי ישעיה אומר שכל אחד צריך שיהיה לך רב, עשה לך רב כדי... מה? משמעי, לא? כן. קנה לך חבר. קנה לך חבר ודן את כל אדם לכשרות. לקרב זה חוט. כל אחד לכשרות. וכל אחד אומר לעצמו, תשמע, זה נחמד להגיד אבל כשמגיע התוצאה המצווה, אף אחד לא מצליח. כשהוא הגיע אליך הביתה, נתקן לך את הסלטו, ואתה יודע שזה משהו קטן, והבחור נוחל. עשה ועשה ועשה, במקום איזה רבע שעה נשאר שעת חיים, הוא מוציא לך 2,000 שקל. לא, תגיד לו, זה בסדר, מסכן, אשתו התבנה אותו, אשתו רוצה... מה זאת אומרת? אומר לך הגמרא, במסכת שבועות, דף עין, עין, משהו מעניין. ודן את חברך לכשרות. היא מוסיפה מילה אחת. חברים, אם יש לך חבר, אתה יכול לראות אותו כמו... עכשיו, חבר זה לא ממש רק חבר קרוב. זה חבר. אתה יכול לראות אותו ככה וככה, ודן את הכשרות. רש"י אומר על המקום, ודן כל אחד שהוא כשר. אם אתה מכיר, נגיד, את סלטור שבדרך כלל הוא בסדר, והגיע אצלך לעשות תיקון, ויש לך אפשרות להגיד, או, במצב טוב, במצב רע, תעשה כשרות. גם הרב אומר לו תורה. יש סיפור מעניין שמזכיר לי סיפור, היה פעם בישראל, אנשים לא יודעים, אבל פה זה היה מדינה שלא היה מה לאכול. לפני 90 שנה, אתה יודע... היה מרגרינה, והיה לחם, והמרחנו מרגרינה... לפני 90 שנה, היה פה רב... אני הייתי לפני 70 שנה, מה? 70, במחת 90. האדמה לא הוציאה טוב, לא הוציאה הרבה עגבניות, זה הכוונה. לא, כי האדמה התחילה להוציא. בדיוק. בירושלים היה רב. קודם. במלחמת הראשונה היה רב. לא את החמישי, ברור. תקופת צאנע. איפה היית? כן, קיבלו תלושים, היה אוכל. זה? אז איך היה אוכל? תלושים? תקופת החמישים. אז אם תלושים היה אוכל, בית תלושים. ומסופר שם בסיפור, יום אחד היה יהודי אחד שהיה לו מטבע של זהב עם חותמת של נפוליאון. זה מטבע שאתה יכול לחיות עם זה כמה חודשים. הוא חוזר הביתה ולא מוצא אותה. הבת שלו אומרת, יעקב הקטן הלך לזרק עם זה. הלך למכולת. ויפה, הוא מקדם, ואז הוא הלך אליו, אומר מה עשית? הוא אומר, הלכתי לקנות סוכריה. הוא רץ לסוכריה לחנות, הוא אומר, מה איש, הגעת זהב, אתה נותן סוכריה? הוא אומר, לא, הביא לי חושב, מטבע פשוטה. ואז הוא עשה לו שם רע, סגר את העסק, אחרי 3 שנים מקבל מכתב הביתה, אני מצטער, עברתי ברחוב,
ואני רואה ילד אחד משחק עם מטבע של זהב. אמרתי לעצמי, אם ילד משחק עם מטבע של זהב, בטוח שהאבא מיליארדר. מה אני אהיה על זה? מה הוא צריך? זה כמו מישהו, אתמול עשיתי שיעור, איזה מישהו עם יהלומנים, אומרים, זה כמו שילד משחק עם איזה יהלום של 5 קראט. זה מיליארדר. לקחתי לבד, נרזרתי. ודן לכל המקף זכות. אבל מה, צריכים באמת להבין מה אומר לך את ההתנה הזאת בפרקבות. אז הרבי מלובביץ' אומר משהו מאוד מעניין. הוא אומר, ודן את כל האדם לכף זכות. כשאתה רואה מישהו עושה חטא, אתה לא יכול לתת למה הוא עושה. ההתנהגות שלו היא... אבל אל תסתכל על החטא. תסתכל על הפוטנציאל שיש ליהודי הזה. יש לו נשמה, בסוף הוא יחזור. ודן את כל האדם. תסתכל את כל הבן אדם. אל תסתכל רק על החטא שהוא עשה. למה? החטא הוא לא בסדר. הוא נפל, הוא נכשל, בנם נכשלים. אבל תסתכל על הפוטנציאל ומפה רק תרים אותו. והצמח צדק הוא מוסיף משהו מעניין, אומר, יש משהו בעולם מאוד מעניין, שמישהו לא מתנהג טוב, מה קורה, אם זה עצמך, תמצא 17 סיבות למה אתה לא בסדר. למה אתה בסדר? נתייף, מה, אני לא הגעתי לבית כנסת. בסדר, גנבתי, אין לי ברירה, צריך לאכול בבית. ויש לך, אומר לך עצמח צדק, את ועבד לכמה, קודם בקו זכות, וצריך להגיע מאיפה הגיע את זה? מהדבר הזה, אותו דבר שאצלך אתה עושה לדן לקו זכות, אתה כל פעם אומר, אני בסדר, בסדר, גם נשאיר אותו דבר. מהבחינת שבת ישראל, מהבחינת ש... לאיפה אתה נראה להקיבה? היה פעם איזה סיפור, שהיה פעם איזה תלמיד שהוא גדל, והוא אומר, אחד הוא דופק אצל הרב שלו. הוא אומר, תשמע, בזכותך הצלתי בחיים. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אתה זוכר אותי, אולי לפני 25 שנה, היה ילד אחד שהגיע לכיתה, והדוד שלו הביא לו שעון חדש מאמריקה.